אני לא סולחת לגיסתי. למה? היא לפני שבועיים זרקה לי מילה, העליבה אותי בשולחן. נפגעת? מאוד. כמה? מיד עכשיו בוכה, אתה לא רואה? אני רואה. אני רואה שכואב לך, אני לא צוחק עלייך. אבל את מבינה שאם לא היית בוכה מזה, היית בוכה משהו אחר? מה זאת אומרת? היא העליבה אותך בשולחן? מאוד. כמה מאוד? הכי מאוד. יש לי שאלה. אם הילד שלך היה נופל שובר את היד, היית בוכה מזה? מאוד. הוא היה בוכה? מאוד. מה את מעדיפה? גיסתך העליבה אותך או הבן שלך שובר יד? לא, ברור שגיסתי העליבה אותי. נו, אז מה גיסתך בסוף? זה מתנה או קללה? ברכה או קללה? לא, לפי מה שאתה אומר זה ברכה, הרב. מה תתווכחי את גיסתך? נראה לך? למה? בואי נחזור. הבן שלך אמור עכשיו ליפול, לשבור את היד, להתרסק. יד מרוסקת עם צלקת, עם ברזל כל החיים, כמו פרדי קרוגר. זה נגזר עליו משמיים, איך אתה יודע? תכף אני אראה לך. בא השם יתברך מרחם עלייך, אומר זאת יש לה זכויות, אני אעשה לה משהו, אני אחליף לה את הברזל לילד והפלטינות, אני אחליף לה את הברגים, אני אחליף לה שהבן שלה לא יהיה רובוטריק, אני אחליף לה בזה שהיא תבכה ממשהו אחר, משהו קל. לא פגיעה בנפש, לא בית חולים, לא זריקות, לא כדורים, לא דוקטורים, לא לנסוע לאסותה ולאסו ושלום, כלום. אני אביא לה את גיא, אני אביא לה איזה, אני אמיר לה את זה, אני אעשה לה אמרה, כמו אין לך דולר? עכשיו אתה רוצה שקלים. אתה עושה, הולך למה? לצ'יינג'. אתה אומר לו, קח 100 דולר, אומר לך, 340 שקל, 330, 350. הדולר פה לא יודע איפה הוא מזנק, איפה הוא נופל. עכשיו, אני אומר לך, הנה הבן שלך אמור להיות רובוטריק עם היד. בתי חולים, וגיסתך הולכת להעליב אותך. מה עדיף? ברור שגיסתי. אמרתי, אז מה גיסתך? היא האוהבת או האויבת? לא, תראה, הרב, היא אוהבת, היא רצה להעליב אותי, נכון? מה היא יצאה בתכלס? אוהבת. אז למה את אוהבת שלה? למה את צונת? חייכי לה בשולחן. תעשי לה חיוך, ככה. חיוך כזה. כן, בלי כדור על האף של היצן. תחייכי לה. למה? כי את מאמינה בהשם. למה הכיסוי הזה על הראש? לצעוק, השם אחד ושמו אחד. אז כאילו אני צריכה לאהוב אותה? לא יודע אם אמרתי לאהוב אותה, אל תגזימי. אל תנסי להיות תנאית. אבל תכבדי אותה, תחייכי אליה. ההפך, תראה, אני רואה, אני אוהבת אותך, אין עלייך, אין עלייך. את רואה את הילד הזה? את רואה את היד שלו? זה את. מה? לא משנה. תחייכי אליה. למה? בזכות שהעליבה אותך ובכית, אלה שלך לא בוכה שבועיים, שלוש רצוף. מפה אתה לומד שזה אמונה מעשית. זה אמרה. זה אני ממיר. לוקח את המאה דולר, עושה מהם 350 שקל. זה אותו דבר, רק איזה שקלים. זה פרצופים של כמה קליפות, וזה היה פרצוף של חרטה ברטה מיונייטד סטייק.